שיילה, זה של הכלבים. מה? מה זה? זה של הכלבים. לא. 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 זה של הכלבים. לא. של הכלבים. לא, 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 ממי, לא, לא, לא. לא, זה של הכלבים. שיילה, לא. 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 לא, זה של הכלבים. לא, שיילה, ממי. שיילה. לא, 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 שיילה. לא, לא. שיילה, לא. של הכלבים. לא. לא. לא, ממי. No, no, it's the dogs. It's the dogs' food and water. Yeah, doggies. No, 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 לא, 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 לא. לא, לא. לא, למה? למה לא? לא, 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 שיילה. לא. no, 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 mommy, no, no, למה? היא עושה למה? No, mommy. שיילה. No. לא. No, no, no. It's the doggies. Doggies water. No. לא, לא. שיילו, תסתכלי על אמא. תסתכלי על אמא. היי, no, no, no. לא. Look at mom. תסתכלי עליי. תסתכלי, תגידי לא. תגידי נייט. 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 שיילה. לא. שיילה. נייט. תעשי נייט.